ודין צלם את הריח. טוב, הרעיון המרכזי פה הוא באמת הריח וואי, אני לא מאמין שאתה מדבר על העבודה. אני לא מדבר עם שום מילה. תקשורת. רגע שנייה. זה טלפון. וואו, כולן. קורקו. יואו, אני ממש הרסת את הסידור. דווקא ריח טוב. כן. רגע, תפתח איזה שיעור. שם. אז למה להפתח? זה לא מסכים. זה רק מסוים. כן, לא, לא. ועכשיו צריך לקחת איש. איזה יום. מה אתה רוצה? אני מריח את הקינמון. כן, אני מרגישה פפריקה מקרה הזה. כן, הפפריקה. אני הולך להביא פה כזה אפצ'י. וקציצות עם אורך באפנה. ואני אקריא לכם את אחד הציטוטים שיש כאן. אני אקריא לכם את אחד הציטוטים. בעצם הספר הוא כל כתבי... הספר הוא כל כתבי מאיר שלו, ויש כאן ציטוט מאחד הספרים, כימים אחדים. והטעם נפרס בפה כזנובו של טווס. זה באמת ספר של כל הזה? ספר זה לא באמת יצא אז כביכול. הוא רצה לעשות ספר על עשיו, שזה עם הלחם שם, וכמו כל ספר יש טעמים וריחות.